במקרים של תצפיתנים, אז לא יכולנו לדעת אם הבן אדם תצפיתן, אלא אם כן אמרו לנו את זה מלמעלה, אבל במקרים שזיהינו מישהו, לא יכולנו לדעת אם הוא תצפיתן או מישהו שפשוט רואים אותו בחלון, כי הוא הרים את הראש קצת, כי הוא יצא לעשן סיגריה, ולפעמים כאילו הבן אדם הוא רחוק, יכול להיות שאתה רואה אותו בכוונות שלך משני קילומטר, והוא לא בכלל שם לב שאתה נמצא שם. אז הוא לא מתחבא, הוא פשוט נמצא שם ורואים אותו בחלון. ויכול להיות שהוא תצפיתן, ואתה לא כל כך יכול לדעת, אבל מה שאנחנו עשינו זה, לפי מה שאמרו לנו, אתה רואה מישהו בחלון, אתה יורה.